אנחנו מדברים רק עברית, שפת הקודש. זה השפה שלנו. בוא תעשה לו. יש פתרון, יהודה ושומרון, יש פתרון, יהודה ושומרון. יש פתרון, יהודה ושומרון. יש פתרון, יהודה ושומרון. יש פתרון, יהודה ושומרון. בכל זאת. יש פתרון. מה איתך? מה אתה אומר? תגיד עוד פעם, תגיד מה אמרת? מה זה? מה אמרת? אויבי ישראל. אויבי ישראל? אויבי. למי דיברת? רק תגיד לי, למי? על גויים, על גויים. מי זה הגויים? מי זה הגויים? הרבה גויים, כל הגויים. מי? כל הגויים תצביע, אני רוצה לא לצלם אותו. רואה, לא יודע. תגיד, מי הגוי? אומר לך, מי ששונא אותי, אני לא שונא תצא. אותו. זהו גוי? מי ששונא הוא גוי? מי ששונא אותי, אני שונא אותו, לא אמרתי רק גויים. אז מי זה? מי ששונא אותי. הנה, תסתכל עליו. אין שם לצלם אותי, אני לא דתי, הוא דתי. תגיד, למה אתה שונא אותו? הוא אומר שאתה שונא אותו. למה אתה מתסיס פה בכוח? אני לא שונא אותו. הוא אומר שהוא שונא אני אותו. לא שונא אותו. אני את מי שונא? אני לא שונא אתה אותו. אמרת שהוא שונא אותך, לא? שקרן! אני חבר שלו. חבר שלי כמו אח. יופי. נמצא איתו, אני לא נותן אז לך תגיד יד. לי. אתה נותן- כל עם ישראל אחי. אז למה? אוקיי, אז תסביר את הקטע הזה. אמרתי מי ששונא אותי, אני שונא אותו. אבל אמרת אוהב ישראל, נכון? אויבי ישראל. ושמת עליו יד. אני שאלתי אותך מי זה, אמרת הוא. לא התכוון לא, לשם. שקרן.